לימוד מודל הלידה העוברי. ברגע שאנחנו מדברות על העובר ומדגישות את התנועות הקרדינליות, אנחנו מספרות שהעובר עושה דברים, העובר הוא אקטיבי, הוא לא פסיבי, אנחנו מנכיחות אותו יותר ויותר בתפיסת הלידה האימהית. לא עוד אבן שיורדת, אלא מי שמבצע בצורה אקטיבית פעולות. אוקיי? זו תחילה של תפיסתה של ישות. מהתנועות הקרדינליות, דרך מנגנוני תמיכה בפיזיולוגיה של הלידה, ומיד אנחנו נדבר על זה. איזה מנגנונים יש לעובר כדי להתמודד עם לידה? העובר הוא לא תינוק והוא לא מבוגר. אתם יודעות שאנחנו מספרות על לידות שהטבור היה כרוך סביב הצוואר. אנחנו מספרות על וואו, איזו לידה מסוכנת, כי הטבור היה כרוך. זה הרי שטויות. הישות העוברית, אוקיי, אז היה, כן, היא לא נושמת בצורה עצמונית דרך דרכי נשימה. אז באותה מידה, הפיזיולוגיה של הלידה היא אחרת. הישות העוברית בלידה לא מתפקדת לא כמבוגר ולא כתינוק. המטאבוליזם שלו, תהליכים של מטאבוליזם אנאירובי. התינוק מסוגל לעמוד בהרבה מאוד סטרס שאדם לא מסוגל לעמוד בו. האם זה נכון להשוות אדם ועובר? לא. העובר הרבה יותר חזק ועמיד לתהליכי לידה מהאדם המבוגר ומתינוק. ולימוד ההתערבויות באוריינטציה עוברית. כשאני... אבל יש לי משהו להגיד, אני חושבת ככה שאפשר להחדיר את ה... אני מאוד מתחברת למודל הזה, מאוד, כאילו... קראתי לראות תינוק על הגרילר, זה מטורף. אוקיי. אבל... מתחת לגריר. בעצם העובדה שמסבירים שאם לא נעזר לו, ואם לא נהיה בתבוזה, ואם נפקע לו את המים מוקדם מדי, הוא יכול להתעקע בצורה שתקשה את הלידה עבורו. לשבש את המנגנונים הפיזיולוגיים של... עבורו. נכון. עבורו. נכון. זאת אומרת, זה לא עבורו. אם את התמודדת ככה פידורה, זה בסדר, מבחינתה. אבל עבורו שהוא צריך לעשות עבודה הרבה יותר קשה ולא תהיה אימא שזה, ואני אומרת תמיד, כמו שלא יש אף הורה, ככה נראה לי לפחות, ויש לך ילד בכיתה א' פעם ראשונה לבד לבית הספר, כולל לחצות כביש, ייתן לו יד. Mm-hmm. אותו דבר, לתת לו יד. אמנם לא רואים את זה, אבל לתת לו יד ולעזור לו לעבור את המסע הזה. מה שאת עושה, את עושה בעצם אבולוציה, עבודה של פירוק והרכבה של המושג שהרבה מאיתנו משתמשות בו, וזה יתקע את הלידה. זאת אומרת, וזה יתקע את הלידה כבר לא מספק. זה ישבש מנגנונים פיזיולוגיים של התינוק. יפה מאוד. אוקיי. זה בדיוק מה ש... בדיוק מה שמטרתו של המודל הזה לעשות. לפתח ולהוליך קדימה, לעשות אבולוציה של פני הלידה. אוקיי, אז לימוד ההתערבויות באוריינטציה עוברית. אנחנו מדברות על התערבויות בלידה, אנחנו מספרות בעיקר מה זה יעשה לאימא, איך זה ישפיע על האימא. חשוב מאוד שנסביר מה זה עושה לתינוק. בדרך כלל אנחנו מתייחסות רק להתערבויות שהן פרופר תינוק. אנחנו מבינות שאם אנחנו מדברות על, על מוניטור פנימי, ברור לנו שזה ננעץ בראשו של התינוק. אנחנו פחות מדברות על ההשלכות בתוך כדי הלידה באמת של אפידורל. מה? שחוץ מאפידורל שנורא ברור, אפשר לתת דוגמאות לכמה... בוודאי. אני יכולה עוד להגיד את זה? בטח. אני חושבת שחלק מכל התנועה הזאת, של כל ה... יודעת, 20 שנה האחרונות של ההתרכזות באם, סגל שלה, והפידורל, כל התוכניות הטכנולוגיות,
הם נורא מצד שהם יפגעו בתינוקות, כי היום האמא נורא עסוקה בעצמה ובתינורה שלה ובפיזיוטומיה והתינוקת שהוא לא חושב עליו. אני לא ראיתי הרבה לידות שמישהו חשב על התינוק הזה בכלל, וראיתי יותר מדי מקרים שבהם אני חושב הבדידות הזאת של התינוקות האלה זה משהו שאני נורא קשה לי עם זה, ואני לא רואה אף אחד ששם לב לזה בכלל. אני גם לא ראיתי אף מדריכת הכנה ללידה שמלמדת הכנה ללידה מנקודת מבטו של התינוק. הוא סכנה על הידה לתינוקות, משהו לעוברים שהם יקשו לנו ללידה. זה רק קצת, כאלה ממצב סרצת למדינות. זה העניין בעצם, אנחנו מדברות על הלידה שלו, לא על הלידה שלנו. אבל הוא מקשיב את זה, נקודת מחשבת מבט מעניין, לבדוק קורס הכנה ללידה שלהם מנקודת מבטו של התינוק. אולי זה קורס הכנה ללידה הייחודי שלכם, אתם מחפשות איזשהו... אני מדברת עליו, אבל כאילו... אז הרעיון הוא לקחת כל התערבות והתערבות ולתת את הפרשנות של אותה התערבות לגבי התינוק. מה זה אומר בתידים לתינוק? מה זה אומר כשאימא מולחשת אפידורלית? מה זה אומר עבור התינוק? גם זרוז זה ברור, גם אפידורלית. עכשיו, הזרוז הוא מאוד חשוב מפני שזרוז זו אחת ההתערבויות שהופכת היום לשגרה. ואין אישה שמגיעה כבר לשבוע 41. אישה שמגיעה לשבוע 41 מזורזת. עכשיו, מה זה אומר? צריך לדבר לא רק על זרוז, אלא גם על המבדק של אוקסיטוצין. מה זה עושה לתינוק? אנחנו כמובן אומרות את הדברים האלו מתוך... אי ידיעה מוחלטת, אבל הנחת העבודה שלנו היא שעדיף לנו להניח את ההנחות האלה. זאת הנחת העבודה שלנו מתוך ההבנה שעדיף לנו להניח שהתינוק נוכח בלידה. גם פיזית, גם מנטלית, גם הנשמה שלו נוכחת שם, וגם פיזית, שהוא נוכח במלוא מובן המילה, ושגם אנחנו עלולות לחבל בפיזיולוגיה של הלידה, כן? והתשובה באמת לשאלה של רבית היא אולי נעוצה היסטורית בכך שרוב הלידות בעשורים האלו היו לידות טראומטיות, לידות שבהן האימהות היו עסוקות בלשרוד, ומבחינת התינוק, את יודעת, זאת ברירת מחדל טובה יחסית, משום שהאימא קודם כל צריכה לשרוד כדי שגם הוא ישרוד. אז זה אולי נותן באמת את התשובה, כמו שאנחנו בחדרי המשוגעים שבהם אנחנו נהיה, לפעמים נשתף פעולה עם משהו שלא מוצא חן בעינינו, אבל פשוט מתוך הבנה שאנחנו פועלות בתוך שדה של ברירת מחדל. והמטרה שלנו היא לשפר, ואנחנו משפרות תמיד יחסית לתנאים שהמציאות נותנת לנו. תראו, אנחנו חלוצות, הדברים האלה הם בהתהוות. עוד לא הייתה מצגת כזאת, עוד לא היה קורס כזה. זה מאוד חדש, זו התחלה. יש לכם הרבה עבודה. לימוד משאבי העובר להגברת תחושת המסוגלות הדיאדית. לא לחשוב רק על האימא, אם נגמרים לה הכוחות, לא נגמרים לה הכוחות. היי, יש שם עוד מישהו. והוא יותר חזק מהאימא. הוא יותר חזק מהאימא בהתמודדות עם אותם תהליכים שהוא עובר. הוא יותר חזק מהאימא בלחוות צירים ולעמוד בהם מבפנים. אז אנחנו צריכות להתייחס גם למשאב הזה. כן, בהקשר הזה, אני חושבת שכל פעם שמדברים על המנוחה של אימא אחרי לידה, אז יש קולות שאומרים, אבל זה בסדר, אבל אם היא בוחרת, אז לנוח, זה בסדר, כל אחת יכולה לקפוא, מה שמתאים לה, אבל... אבל אני הייתי רוצה באמת להגיד לראות את המסר של, היי, קדימה עכשיו. תחשבי מה קורה עם התינוק, מה הוא רוצה, עכשיו הוא נולד.
אז באמת מאוד מאוד חשוב שנתייחס, ולכן אנחנו כל כך מתעקשות על המודל ההורמונלי, מאוד חשוב שאנחנו נלמד בצורה מאוד מונחת אימון, ומיד אני אתייחס לזה, את החלון הזדמנויות של הסיילנט אלרט. מה אנחנו עושות שם כדולות? איך אנחנו מאפשרות להטבעה הזו להתרחש בצורה הטובה ביותר? טוב, בואו נרוץ. לימוד משאבי העובר להגברת תחושת המסוגלות הדיאדית. איזה משאבים יש לעובר? יש לעובר משאבים מטאבוליים, אנחנו נתייחס לזה עוד מעט, ורנה שמיד מתייחסת אליהם הרבה, ורפלקס וגלי שדיברתי עליו קודם, שגורם לברדיקרדיה הפיזיולוגית. אוקיי? ברגע שהתינוק עובר דרך המצרים הלחוצים של האגן, מגורה רפלקס וגלי, מגורה בלחי שלו, בפנים, בצוואר, והלחץ יוצר גירוי לרפלקס וגלי שמעט בצורה פיזיולוגית את קצב פעימות הלב שלו, מה שאומר שברדיקרדיה הרבה פעמים בלידה היא פיזיולוגית. כלומר, וגלי, הווגוס, עצב הווגוס, העצב הטועה. למה חשוב ש...